אני סבלתי מנפילות לפני הניתוח וחוסר שיווי משקל. אחרי הניתוח כמעט ולא יכולתי ללכת. עשו לי בחינה של המצב לפני שהתחלתי עם המערכת, מבחינת הליכה, מבחינת שיווי משקל. ומאז אני השתפרתי למצב שאני כבר יכולה ללכת בלי מקל, בלי רולטור, ממש כעצמאית. אני רואה את המערכת כמשדרגת את הפעילות שלי במרכז, חד משמעית. היא מביאה לי אנשים, אנשים סקרנים לראות את המערכת, אנשים משתפים פעולה, אנשים רבים אחד עם השני על מקום, על זמן הליכה. לחלוטין זה יוצר איזה בז, וגם אני חושבת שאנשים גם נהיים יותר מודעים לעצמם, מודעים למה שהם יכולים להפיק מהגוף שלהם. ברגע של חולשה, להגיד אם אני עשיתי בזה אתמול, אז לא יכול להיות שהיום לא יצא לי. וככה זה כל יום. זה כאילו מדריך להליכה, שאף פעם לא היה לי.